אתה נותן בערוץ של אמסקו, והיום אני אעשה את הסרטון. חמשת היוטיוברים הכי מצליחים בארץ ישראל. אני כאן עם יותם. שלום. תגיד בקול, יותם. שלום! טוב, אז בוא נתחיל. במקום, אלה חמשת המקומות. במקום החמישי זה נוטסטופ גיימינג. האמת שלא כל כך האמנתי לזה כי הוא סתם צועק, אבל כן. ויש לו ברמה של 50,000 סאבים. ונעבור למקום הרביעי. המקום הרביעי הוא הלל פרודי, שהוא גם, האמת שהיוטיובר שאני אוהב, יש לו את הפרודיה המפורסמת על כביש החוף ותלפיות, שאתם בטח מכירים, וגם על סרטים תחרנים, ויש לו 60,000 סאבים. ועכשיו בוא נעבור למקום השלישי. בטח אתם חושבים, הם מאוד מפורסמים בארץ, הם טופ גיק. הם במקום השלישי עם 92,000 סאבים, שזה דבר גבוה מאוד. אני דווקא אוהב ומתעניין בערוץ, ונתתי לנו דברים חדשים. עכשיו חכו, קודם ניתן לזה הסבר, עכשיו אני. טופ גיק הם בעצם אנשים שהם מבוגרים קצת, שקוראים להם נמרוד וקרים, ויש להם כלב קטן וחמוד. וגם ילד. תינוק אני חושב. תינוק. והם מנסים להעלות סרטונים, והם עושים מה בחבילה והפתעות מפרטנר וכל מיני. אז תיכנסו לערוץ שלהם ותירשמו אלינו, כי הכי כדאי לכם. ובמקום השני היא בת אשלי וקסמן בקשי, שהאמת שלא כל כך מכיר אותם, זה לרוב איפור וכל זה. יש להם 111,180 רשומים, שזה מספר מאוד גבוה, והיא מתעסקת בכל מיני איפור ופנים, והנה חדשות היופי שלה. ונעבור למקום הראשון. במקום הראשון הוא עושה סרטונים ויראליים, ובטח כולם מכירים אותו, גיא טיווי. והנה, וככה הוא נראה. יש לו 131,700 סאבים. כן. הוא מקום ראשון, וזה סרטונים ויראליים מצחיקים מאוד טובים, ואותם עכשיו ייתן הסבר. גיא טיווי הוא בעצם איש שהוא בעצם ג'ינג'י, והוא מעלה סרטונים כל היום, והוא קורא לקהל שלו שרולות, וכל פעם הוא מעלה, ובכל שבוע הוא מעלה סרטונים ויראליים, ואז כולם נרשמים אליו, עושים לו לייקים וכל מיני, ובגלל זה כולם אוהבים אותו, וגם נתן את הכתובת שלו כדי שישלחו לו דברים, או שאלות או כל דבר אחר. טוב, בינתיים תודה, זה היה הסרטון. תעשו לייק, סאב, ויהיה קישור של כל אחד מהערוצים למטה, ובינתיים ביי.